מה השאלה? אני רוצה לדעת איך אני מתמודדת טוב יותר עם... לא משנה, נו, אם... איך אני מתמודדת עם חוסר מודעות של אנשים אחרים? מה... קודם כל, על זה שלך תהיה מודעות, ואני לא יודע אם יש לך מודעות עכשיו. כי את עכשיו מגלגלת את האחריות עליהם כבר. מה איך אני מתמודדת עם זה שהם אין להם מודעות? אבל זה חוסר מודעות שלך, כי אם אין לך מודעות, את מבינה שאין שום בעיה איתם בכלל, הבעיה איתך. בעיה, מבינה? אבל בואי, את מבינה, אבל תני דוגמה, לדוגמה. לדוגמה? מישהו. אדם. אדם כלשהו, שאני איתו בקשר, כלשהו. אני בקשר איתו, אנחנו באופן סיסטמטי מנסים להעביר לו נקודה, ויש חווים כל הזמן התנגדות. וזה להתמודד כמו עם ראש בקיר. בעצם עכשיו יש לי... ויש בעצם את התשובה כרגע, בעצם שאני אומרת, אני מתמודדת עם ראש בקיר, אז אני אומרת, אני דופקת לעצמי את הראש כל הזמן בקיר. נכון. אני. אני אתן לך את התשובה, תקשיבי. התשובה היא פשוטה. גם אם תצליחי לשכנע אותו, את תהיה בבעיה אחרת. בסופו של תהליך, את תמיד נמצאת בצמצום. אם תצליחי לשכנע אותו, בסוף תגיעי לראש בקיר על דבר אחר. איך שלא צובבי את הגלגל, את מוגבלת. עכשיו, או שתביני את מהות המציאות, ותביני שכל הצמצומים הם אחד, דיימה שתביני שזה שהוא לא מבין אותי זה טוב, וגם הוא הבין אותי זה טוב, וגם אני רוצה שהוא יבין אותי זה טוב, וגם אני רוצה שהוא לא יבין אותי זה טוב, או שתביני את זה, לאו דווקא למילה טוב, או שתביני שזה אחד עם ההפך, או שתמיד תחבי שחסר לך משהו. זאת אומרת, את מניחה שאם רק הייתי מצליחה לגרום לו להבין אותי, איזה חיים טובים היום, נניח, בסדר? אבל זה לא נכון, כז תהיה לך בעיה אחרת. אני כבר חוסך לך את כל הזה, אבל בואי נרוץ קדימה, ובסוף תגלי שתמיד תהיה לך בעיה כלשהי, אם שגם בסוף יהיה לך ראש בקיר במציאות, כאילו אני רוצה לחוות שלמות ואני לא יכולה. למה? כי אני אישות מצומצמת ואני לא יכולה לחוות שלמות. אני איך, זה ראש בקיר, זה המבוי הסתום. והפתרון היחיד על ידי הבנת המגבלה. אם תביני למה את מוגבלת להסביר לו ולמה מוגבלת להבין אותך, אז, לא, אז יהיה לך בסדר עם זה שאת לא מצליחה להסביר לו ושהוא לא מצליח להבין אותך. ואם לא תביני את זה בשורשו, אז תמיד יהיה לך בעיה כלשהי. וזה נכון לגבי כל הדברים. מישהו בהפסקה שאל אותי איך להתמודד עם פוביה מג'וקים. והתשובה האמיתית היא או שתיפטר מכל הפחדים, או שתמיד משהו יציג לך. אם לא תפחד מג'וקים, תפחד למשהו אחר. זה לא משנה. כרגע זה ג'וקים. אז או שאתה בתוכך נפטר מכל הפחדים, או שאתה ממשיך לזבול. אין טריק אחר. זה מה שאמרתי. לא, זה מה שאמרתי לכולם כל הזמן. איך תיפטר? על ידי שתבין. למה אני מפחד מג'וקים? למה אני לא רוצה ג'וקים? למה יש לי פחד? אם תבין את זה, יסתדר לך הכל. עד לגבי אותו בן אדם. אם תביני למה אני לא מצליחה להסביר לו, למה הוא לא מצליח להבין אותי, אם תביני את הלמה הזה, למה הכלב נושך אותי, למה אני לא רוצה, זה לא אותו דבר. אם תבין את הלמה, לא יהיה לך שאלה. רק להפנות את זה בפנים או למה? שאמרת למה הוא לא מבין אותי, זה כבר שאלה ש... לא, החוצה. אין לי בעיה, תפנה את זה החוצה. לא אכפת לי, אבל זה לתוך הפנימי של החוצה. כאילו לא הוא לא מבין אותי רע לי, אלא הוא לא מבין אותי רע לי בסדר, אבל למה רע לי בזה שהוא לא מבין אותי? או למה הוא לא מבין אותי? אם נגיד עכשיו היית עומדת שעה מול הקיר, זוז, הוא לא זז. זאת אומרת, יש לי בעיה רצינית, אני לא יכולה לגרום לקיר לזוז. אבל הוא קיר, הוא לא יכול לזוז. אני אומר, תנסי להבין למה הוא לא זז. למה הוא לא מבין אותי? אולי אין לו בחירה. אולי הוא לא מסוגל להבין. אולי, לא יודע מה, אולי משהו אחר מטריד אותו. תנסי להתבונן. ובסוף, ותמיד אבל תחווי חיסרון, כן, לא אכפת לי למה, אבל בסוף הוא לא מבין אותי. מה אכפת לי למה הוא לא מבין אותי? אבל הוא לא מבין אותי, אני רוצה שיבין אותי. נכון. אבל אם בסוף תגיע לאחד הראשון שהוא מחליט את הכל, אז או שלא תהיה לך שאלה, או שתביני שאת רוצה את זה, או את ההפך שלו.